תעצור את זה. לא, אני סתם גם. קרב יותר, קרבי. קרב, לא, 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 לא. אחר הבחקה שדבר שלו עצמו. רגע, חכה, תעזוב את החבל, אל תקפוץ את העין. וברגע שאתה מוכן, אתה יכול לקפוץ. הוא רואה את זה, זה נותן לך. הוא הולך ורואה את העמוד, וואי, וואי. העמוד הולך לקפוץ. אברי! מי זה, בן של הרב? יפה, יפה. לא, לא תקשיב. טוב, מי הבא בבתור? כל הכבוד!